וואי, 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 איך הם אוכלים לי את הראש. הלקוחות, הספקים, הבנק, ותכלס ובדוגרי, הכי הרבה קבוצות ההורים של הכיתה. אז מה אני עושה כדי להצליח לנהל את הכל ושזה לא ינהל אותי? שאלה במקום. אני מתחילה את היום שלי, בטח ביום ראשון, ולייצר לוז וניהול עצמי, לפני שאני בכלל מתחילה להגיב למישהו. אני כותבת לי, אשכרה כותבת, מה הכי חשוב לי לקדם היום בעסק שלי. ואז אני עוברת לתעדוף משימות, לא לפי מי שצועק לי הכי חזק. לא לקוחות לחוצים, לא ספקים כועסים, לא אנשים לא קבוצות וואטסאפ שמציפות אותי ואין לי זמן לזה. שם אני הכי לא מתחילה. הם הרעש הגדול. אני לוקח את העומס, מדייק את ההחלטות, ותכלס מתוך הרעש הזה אני בודקת מה אני יכולה לשחרר, מה אני יכולה לדחות, ומה חייב את הטיפול שלי עכשיו. תכלס עומס זה לא אומר שאני לא שולטת. זה העסק שלי, זה רק דורש ממני לנהל אותו נכון. יאללה, שבוע טוב שיהיה, וגם לך גלית מוועד של ג3.